בית. אני גאה להגיש את הפרס בקטגוריה שכל המועמדות בהן נשים. בואו נמשיך לעבוד ולעשות את מה שצריך כדי שהדומיננטיות הזאת תזלוג לעוד קטגוריות. והמועמדות בפרס עיצוב התלבושות הן זמירה רצ'קובסקי, בתולות, חווה לוי רוזלסקי, כיפת ברזל, חווה לוי רוזלסקי, גיא נחמני, ג'ודה, חן קרמי, פאודה, רינת אפרת, שבת לוי. והזוכה היא חן קרמי, פאודה עונה שתיים.